תראה אני מרחף. איפה אתה? סתם, אתה מסתכל לצדדים, אתה כזה מרחף. אני לא הייתי תפוס בכלל. I hate this low gravity shit. הוא צריך לרדת למטה. למה למטה? למעלה? לא, אני רואה את החץ פה למטה. אני רואה למעלה. אולי זה תחמושת? חץ אני רואה פה, אבל אני רואה שצריך ללכת למעלה. אולי אפשר גם מפה או גם משם. וואי, הנה, יש שם תחמושת. וואי, איפה הנשק הזה הולך? בוא לפה! קיו, תעשה עליו קיו. איפה הוא נעלם? זה נשק מגניב. מה זה? וגם סנאפה? הנה, הנה, אני רואה אותו. איפה? כן, לקחתי אותו. זה לא זה. אה, זה כן, זה המניאק. אבל תראה איזה סנאפר אפל לקחתי. או. אה, ראו אותי. בואנה, הנשק הזה בין זה, איפה הסנייפר? בואנה, נראה לי אנחנו יכולים להזיז את זה. כן. רגע, אפשר לפוצץ את זה. אפשר להרים אותם. להעיף אותם על הסנייפרים. לא! טוב, אתה עם סנייפר אתה. בואנה, הסנייפר הזה מפרק אחרי את זה. ראה איזה רע הזאת. החושים. מרחפים. כולם פה מרופפים. פוקימון? לא מגיע אליהם. הנה עכשיו, רימון! לא, נפל. אוי, זרקו עלינו. זרקו עלינו. איפה הם? רגע, איפה הוא? הנה הוא, מרחף שם. הנה הוא מת. אתה רואה את הקונטיינר הזה? כן. מה זה? בטח יש פה איזה מתג או משהו. That container to get across. Ah, no, that was. Let's see, in my shift. There's only one way out of here. We need to move that platform somehow. What's that, what the? Why? Remote. וואי וואי, יש שם בונקר. צריך לזרוק על זה חביב. יש לי מטול. יש לך זה? אם הוא לא ירסק אותנו. יש לך RPG? כן. צריך עוד אחד. טוב, זה לא זיז לו.
לא נראה אם אני יכול להוריד את זה עם הסנייפר. בוא נעשה לך את לואי גרביטי אולי. את הקונטיינרים האלה, כן. להוריד קאבר? אני חושב מהצד שלך עוד אחד. תוריד אותי. וואי וואי, זה קרוב זה היה. גם אותי כמעט. מורידים את המניאק הזה. אני יודע מה צריך לעשות, או, סנייפר. אה, אני קיבלתי כדור, תכסו. סנייפר אף פעם הזה מפגר, אתה לא מבין, תוכן אותם. שורף אותם, מה זה תוכן אותם? הוא נראה מטורף לפי הכוונת שלו. איך התחלפנו? איך עשית לי סולם גנבים ובסוף אני למטה? כן. אני רואה אותך. היית צריך לחפות עליי מלמעלה עכשיו. תראה מה יש לי פה. קצת מקלע. ממש מנדריק. מה הוא עושה רעש? עוד שעה הוא לחמור. מה זה הבטריה הזאת לידך? איזה בטריה? יש לידך בטריה. יודעים, מצד ימין... מלמעלה. מלא סנייפרים. אוי, הוא רואה עליו. אפשר לשבור את זה? טוב, אני מוריד לך את הזה. טוב, הם באו. אני מסובב משהו? מה אני עושה? הנה. איך זה שם? הם לא עסיקים לבוא. באים עליך זומבי. הנה, הבאתי לך פלטה. אתה צריך להחזיר אותך או שאתה חוזר לבד? לא, אני מפעיל פה ידי. לא, אני כן צריך להחזיר אותך. אתה צריך לסיים אותי? איך אני אמור להגן עליך מפה עם בלי... סנייפר. אבל על הכדורים שנסנו אותך.
אלה סתם זומים רגילים. יש פה מעלית, אין לי. מתאבד! מתאבד, למטה! איפה? עוד אחד! עוד אחד! התחיל להרגיש כמו זה. שם אחד בכלוב. כמו סנייפר אליט. הם סתם בתוך הכלובים פה צבאקי. סרצה על האורג. שקרו את הקדים. קדים. היה פה קדים. כן, היה פה קדים כאלה, שברתי את כולם. בואו, מה זה? לייטסייבר! איפה היא? אח! אח, שיט. היי, בוא נה, הרגע אותי. עכשיו שרקתי אותה, אני. אוי, פה, אבל... שאריות של החבית שלך מפריעות לי, אני לא יכול לראות עליה. או, הנה. לא, זה פשוט עוד אחת. וואי, בוא נה, יש הרבה כאלה. איפה היא? מה קרה לי? ראית איך היא נשרפה? יש עוד? לא יודע, אני איבדתי כיוון. לא יודע שלא איפה אתה. מי הם הימין שלך? אני לא רואה עוד. אוקיי. מה עשית? לא, לא אמידי טרמינשן, לא! היי, מה קורה? צ'יפה! נא! הוא יורה עליהם גם. צ'יפה! סטאפ! כל המחשב פה התחרפן. מקל יא ביץ'. לא, יש שם רוקט לאנצ'ר. תגיד לך, אני זרים שאמורים לעזור לנו בקטאגים. אני זורק רימון. גם אני. רימון! רימון! זה לא יורה עלינו, נכון? אתה תפל במניה כזה. שמתי לו אי-גרוויטי. אה, זה כן יורה עלינו. יש פה איזה משהו לזרוק עליו? יו, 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 הוא מוריד אותי! וואח, וואח! יואו, יש פה, איך קוראים לזה? רוקט. רוקט לנצ'ר. אה, הוא יורד טיל, הוא יורד טיל, תאר. שמתי שיל. אבל נגמר לי כל הזה. איזה סמק, הוא לא עוזב אותי, זה גאונו. אין עוד הרבה, אין עוד הרבה. יואו, זה אל אותי.
אבל בחיים, פוק לא זה, אודי, אין לי איזה. זה מגרב אותי. אני נקבלתי משהו. יואו. באמת, באמת. וואו, זה רכבת, מה זה? See if we can find a way onto that loading platform. There's a ton of activity down there. Yeah, too much. We'll be fine. Just make sure you got enough ammo. We'll need it.